שלום, אנחנו לירז, אלינור ורז, וכחלק מעבודתנו כצוות ייעוד, מטרתנו לסייע למשרד הבריאות להקל על העומסים במערכת הבריאות. חקרנו את הבעיה של המשתמשת שרון והאוכלוסייה אליה היא משתייכת. הבעיה שחקרנו הייתה כיצד ניתן לעודד נשים בגילי 50 ומעלה לביצוע בדיקות מקדימות לגילוי סרטן השד. לצורך מחקר מעמיק בחנו את הכאבים של שרון והמגזר. כאבים של שרון, רתיעה מביצוע בדיקות רפואיות, פחד שהגוף הבריא והחזק שלה, בו היא משקיעה רבות יתגלה כחולה, חשש שמחסור בזמן עקב בדיקות רפואיות יפגע בעבודתה ובמעמדה המקצועי. כאבים של המגזר, פחד או חוסר נוחות מבדיקות רפואיות, חוסר בזמן פנוי בגלל עבודה או אורח חיים אינטנסיבי, חוסר מודעות לחשיבות הבדיקות המקדימות. זמינות נמוכה מאוד לתורים, מה שמוביל לקביעת תורים לזמן רחוק מראש. בנינו מערך דגימה הסתברותי אשר כלל שיטת דגימה שכבתית שייצגה בצורה הטובה ביותר את האוכלוסייה. בחרנו את קהל היעד המתאים, חקרנו נתונים סטטיסטיים בנושא ודאגנו לגודל מדגם מייצג. בחרנו את מסגרת הדגימה ופעלנו לפי שיטות שהגינו להגעה למספר רב ככל הניתן של משתתפות בסקר, חקרנו את היתרונות והחסרונות של הגישה והגענו לתובנות מעמיקות. לאחר סקירה ספרותית מעמיקה בדקנו 4 השערות באמצעות מבחנים סטטיסטיים שונים. השערה הראשונה שבדקנו היא האם יימצא קשר בין הכנסת תחושות חוסן, אורח חיים בריא וגיל למניעת מחלות. ניתן לראות תוצאות מובהקות מקופות באדום. מטרת הניתוח הייתה לבחון את הקשר בין המשתנים. מסקנות מהניתוח שמצאנו הם שזיהינו קשר חיובי מובהק בין הכנסה ומניעה ובין מניעה ואורח חיים בריא, מה שמעיד על כך שאנשים עם הכנסה גבוהה יותר ואורח חיים בריא יותר נוטות לבצע יותר בדיקות מנה. כמו כן זיהינו קשרים חיוביים מובהקים נוספים שיבואו לידי ביטוי בפתרון. השערה השנייה שבדקנו באמצעות מבחן הרגרסיה, האם יימצא קשר בין הכנסה, בדידות, חוסן ואורח חיים בריא לבין מניעת מחלות. מטרת הניתוח, בחנו את ההשפעה של מספר משתנים בלתי תלויים על משתנה תלוי אחד, מניעת מחלות, באמצעות הניתוח. ניתן לקבוע איזה משתנים מתוך המשתנים הבלתי תלויים משפיעים באופן מובהק על מניעת מחלות וכיצד, בצורה חיובית או שלילית. כפי שניתן לראות בגרף, אורח חיים בריא משפיע בצורה חיובית ומובהקת על המניעה. ככל שאורח החיים בריא יותר, כך המניעה גבוהה יותר. הכנסה משפיעה בצורה חיובית ומובהקת על המניעה. ככל שההכנסה גבוהה יותר, כך המניעה גבוהה יותר. בדידות וחוסן לא הראו מובהקות סטטיסטית במודל זה, ולכן לא ניתן להסיק מהתוצאות הללו השפעה מובהקת על המניעה. ההשערה השלישית שבדקנו באמצעות מבחן ה-T-Test היא האם מניעה אצל אנשים בודדים גבוהה יותר ממניעה אצל אנשים שאינם בודדים. ראינו שהממוצעים שונים בשני המשתנים, בדקנו הנחת שוויון שונויות במבחן לוין ולאחר מכן בדקנו את המובהקות. כפי שניתן לראות בגרף, מצאנו כי יש הבדל מובהק במניעת מחלות בין אנשים בודדים לאנשים שאינם בודדים. הממוצע למניעת המחלות אצל אנשים בודדים הוא גבוה יותר. ניתן להניח כי הסיבה לכך היא הרצון לחברה, לצאת ולראות אנשים בקופות חולים, בבדיקות ועוד. השערה הרביעית היא האם יש הבדל במניעת מחלות בין קבוצות הגיל השונות. ביצענו את מבחן האנובה וראינו שיש הבדל מובהק בין קבוצות הגיל, בכדי להבין אילו קבוצות ביצענו מבחן פוסט-הוק. בניתוח המשכי יש הבדלים בממוצעי ביצוע בדיקות ממוגרפיה לפי גיל. קבוצת הגיל הצעירה יותר של 35 עד 49 מבצעת יותר בדיקות ממוגרפיה בהשוואה לקבוצות הגיל האחרות והמבוגרות יותר. זאת באופן פרדוקסלי, מאחר והיינו מניחים שקבוצת הגיל המבוגרת יותר תבצע יותר בדיקות בשל הסיכון. הסיבה לכך יכולה להיות פחד מבדיקות וכדומה. הפתרון שלנו הוא מרכז קהילתי רפואי שרונים. המטרה היא באמת לשפר את מניעת המחלות בקרב נשים באמצעות הקמת מרכז רפואי קהילתי. הוא יספק שירותים מגוונים, מותאמים לצרכים השונים של האוכלוסייה, הוא יתמקד בהגברת נגישות, תמיכה חברתית, קידום אורח חיים בריא, הוא יגיע לנשים במצבים סוציו-אקונומיים שונים, יעודד נשים לשפר את בריאותן הכללית, וכל זה באמצעות באמת המרכז הרפואי שלנו. סיכום, הקמת המרכז הרפואי הקהילתי יעודד נשים לבצע בדיקות מנע, ייתן מענה על כל הגורמים המשפיעים על כך וייתן פתרון לבעיית העומסים במערכת הבריאות. תודה רבה. תודה רבה.